אם האמא תרואה את זה, אז שתדעי שזה מה שעשיתי. כל קניות! היום בערב אני וניקיטה חוגגים. לא, זה יוצא לי מזעזע. אז לי יש הפתעה בשבילך. בקרוב החתונה. אנחנו בדייט בנות, עם הבנות הכי יפות בעולם. קבלו איזה פינטרסט זה. אני הזמנתי את הפירות יער הזה עם קפה קר. מה את הזמנת? שבלול. שבלול. ויש לנו כאן משהו שנראה גם סופר כזה פינטרסט. מה זה? זה קרואסון שוקולד וזה משהו עם אגוזי לוז. וואי, טעים. השעה עכשיו 11:47, זה בול זמן טוב לבוריים. הגענו לקניון ממש כמעט בשעת סגירה, ואנחנו במרוץ נגד הזמן. היא עכשיו כזה בוחרת במהירות על, כאילו היא באיזה אתגר אופנה. אורטליני מדדה גופייה. אני מדלתי את הסמלה הסגולה שאורטליני הביאה לי, וכן, אני צריכה אותה פשוט לאיזשהו אירוע מאוד מיוחד שיש לי בקרוב. זה עולה עליי. וזה יפה. תודה. די, תמשיכי. כמובן אני לא אהיה עם החזייה הזאת וכובע ועניינים וגרביים כאלה. קיוויתי שזה יעלה עליי, כי אם לא אני צריכה לקנות סמלה, ווואלה אין לי כוח לחיפושים האלה, כי כמו שאתם יודעים, אני ולמצוא סמלה זה סיפור. יש כאן בושם ענק של איבסטן לורן. זה בושם אמיתי? לא, אין בכלל כלום. כשאני אומרת שאני רוצה בושם ליום הולדת, אני מתכוונת לבושם כזה. ולא פחות. לא פחות מזה. כמובן, איפה אני אמצא את הבנות? בעמדת האיפור של קיילי ג'נר. מה, אתן קונות משהו? אז כנראה שאני אקנה ספרים מקבע, הוא לא עושה לי גירוי, בדקתי את זה על היד. זה את קונה. כן. שזה ספרי מקבע. ומה זה? זה שמן שפתיים, אני לא הייתי לקחת אותו. אה, זה זה? כן, הוא קטן, לא? תעדכני אותי איך הוא. זה הגוון שלו. יפה. הבושם שלה מריח מה זה טוב. מה שכן שמעתי שהוא לא מחזיק לה הרבה זמן. וואי, הקשתות האלו, מה זה טרנדיות עכשיו בחול. אוי, זה כזה מתוק. תראו, יש כאן בשמים של פרוזן ושל ברבי. אומי גאד, יש כאן איפור ברבי ושל ספיידרמן. כשהייתי ילדה קטנה הייתי מתאפרת עם האיפור הזה של הילדים. תמיד בחגים הדודות היו קונות לי כזה, והייתי מה זה מתלהבת מכל הגלוסים האלה והצלליות. עד שבשלב מסוים פשוט גנבתי לאמא את האיפור כשהייתי ילדה קטנה. הייתי מחזירה למקום, פשוט לא הייתי מספרת לה. אם האמא את רואה את זה, אז שתדעי שזה מה שעשיתי, אבל נראה לי יודעת את זה. כל קניות! שלם. קניתי חולצה כזאת שקופה, שמיכל מכירה אותי, עוד לא נכנסנו לחנות, וכבר מיכל רואה איזה חולצה שקופה ואומרת לי, אופה, זו את. זה בול את. ומתחת היא תשים גופייה לבנה, חזייה לבנה. כן, אני אוהבת את הלוק הזה, כזה. זה השם שלי, זה הלוק שלי. זה אמריקן איגל, זה הסוס. אה, חדש, וואי, זה מהמם. זה מדימה. וואי, יפה. זה של קורל ומסטיב מאדן. יא, גנבת. לא, היא נתנה לי את המתנה. היא נתנה מתנה, אז מותר. רגע, בואי נעשה לך. דרך אגב, כל הכובעים, רמי השפיע עלינו. נכון. אני התחלתי לשים כובעים בגללן. מה איתך? נכנס הוא של קלווין קליין. הוא קלווין קליין. החולצה היא פומה. נעליים. דנק. כחול, מהמם. וקניתי פשוט בדיוק אותו דבר. המוצרי טיפוח של המותג הקוריאני הזה הגיע עכשיו לארץ. וואלה, מעניין אם זה טוב. אם מישהו ניסה, תגידו לי אם שווה לי. אני ניסיתי. ואהבת? די, מה יש לך מפה? די. אני שמעתי שטיפוח קוריאני ממש טוב לאור הפנים, אז אני מתה מתישהו לטוס לדרום קוריאה וככה לקנות מלא טיפוח קוריאני. אז אנחנו יוצאות מהקניון אחרי שסגרו את כולו. עוד מעט סוגרים עלינו. אבל לפחות הספקנו לצאת עם קניות. ממש כמו שלל. כמו ברט. כשהייתי רואה את הסדרה תמיד הן היו יוצאות לקניות ביחד, ואז הן היו אומרות קניות. השבוע עשיתי אודישן לפרסומת של קניות. באמת? היי, אני מורן. תאחלו לאורטל בהצלחה באודישן שהיא תעבור. אמן. אמן, אמן. אז אנחנו הגענו לחלק האהוב עליי בוולוג, שאני במטבח. היום בערב אני וניקיטה חוגגים 9 שנים ביחד, וואו, זה מטורף.
הזמן כל כך טס. איך הגענו כבר לתשע שנים? מה קורה פה? מה? כאילו, רק אתמול התחלנו לצאת, סתם לא הגזמתי. אז כל שנה אנחנו חוגגים את הזוגיות שלנו. אנחנו בדרך כלל חוגגים את זה ב-16 או ב-17 באוגוסט, כי כבר אמרתי לכם שב-16 זה היה הדייט הראשון שלנו, וב-17 באוגוסט, ממש כזה בחצות, אז הייתה הנשיקה הראשונה שלנו. אני רוצה להכין לו ככה משהו חמודי דודי, מבשלים ממיכל. יש משהו שניקיטה סופר אוהב, שזה עוגיות אלפחורס. חשבתי למה לא כאילו להפתיע אותו עם העוגיות שהוא פשוט הכי אוהב לאכול. באופן כללי אני מאוד אוהבת להכין לניקיטה כל מיני מאכלים, כמו שאתם יודעים. זה לא משנה אם אנחנו חוגגים משהו או לא חוגגים. אז שנים קודמות, אם אתם זוכרים, היינו עושים כזה מנהג שאני מכינה לו משהו והוא מכין לי משהו, ואז כזה בערב אנחנו עושים דייט ביתי. אבל השנה החלטנו שבא לנו לעשות דייט בחוץ, ככה ללכת לאיזה מסעדה שיהיה רומנטי. אז אם אתם גם רוצים להכין עוגיות אלפה חורס, אלו המצרכים שאתם צריכים. אז כמו שאתם רואים, זה לא יותר מדי. יש לנו כאן קורנפלור, קמח, 5 ביצים, חמאה, אבקת סוכר, אבקת אפייה, ריבת חלב וקוקוס טחון. אז אני הולכת להשתמש במתכון שמצאתי באינטרנט של שירז בן תורה. בואו נתחיל. כרגיל, אני הולכת להשתמש בקערה הענקית הזאת של המיקסר. והשלב הראשון והכי קל זה לקחת 200 גרם חמאה. זה בול 200 גרם. צריך חמאה רכה. ראיתי שהרבה ממליצים ככה לחתוך את זה לקוביות, שיהיה לזה יותר קל להתערבב במיקסר. מקסים, איזה יופי. ונשים הכל בקערה. וופה. אז השלב הבא זה כוס אחת של אבקת סוכר, שזה יוצא 125 גרם. עכשיו שימו לב שכאן רשום לי שזה 100 גרם. שקית אחת פשוט נשפוך את כולה. ואני רוצה להיות מדויקת, אז אני אשקול את זה, ועוד קצת. יצא לי 26, לא נורא. נשפוך את זה. עכשיו נערבב את זה. אתם יכולים גם לעשות את זה ידנית, אתם לא חייבים במיקסר, פשוט לי זה יותר קל. ואני צריכה את הוולישה הזה, שמתאים לחמאה. ועכשיו אני הולכת לערבב את זה עד שהתערובת שלי תהיה רכה ואחידה. נגיד נעשה את זה על מהירות 5 ומפעילים. אופה, אוי אוי אוי. לא, אני אוריד את המהירות, אני אוריד. וואי, זה נראה לי גם מוכן כבר. אני לא צריך לערבב את זה יותר מדי זמן. אני לא רוצה לגעת בחמאה, אז אני משתמשת בלקקן הזה. אז בשלב הבא אנחנו צריכים להוסיף בעצם 5 חלבונים, לא חלבונים. ותשימו לב שהביצים שלכם בגודל של מדיום. למי שלא יודע, החלמון הוא הצהוב, והשקוף הוא חלבון, ואנחנו צריכים את הצהוב. לא להישבר לי כפרה עליך, אני שונאת כשהחלמונים פשוט נשברים ואז זה הורס הכל. וזהו. את החלבון אני אשים בצד, אין לי מושג מה אני אעשה איתו כרגע. ולגבי החלמון שלנו, אני מוסיפה לקערה. עכשיו צריך לערבב את זה היטב עם מטרפה. אתם יכולים להשתמש בכזה ולעשות עם הידיים, או פשוט תעברו לדבר הזה ונחבר את זה למיקסר. ועכשיו אנחנו צריכים לטרוף את זה כמה שיותר טוב. אני אעשה את זה מהירות 4-5 דקות. לא יודעת, נחיה ונראה מה הולך עם זה. נראה. אופה. או שאפילו, כדי שנטרוף את זה כמה שיותר טוב, אני אעלה את זה למהירות 8. או, זה מעולה. וואי, הסתכלו, זה התערבב, מה זה טוב. עכשיו אני אעבור ליבשים. אני לוקחת קערה נפרדת, ואני מכניסה לתוכה כוס אחת של קמח, אז אני מודדת את זה, וכרגיל תוך כדי אני גם מנפה את זה. סך הכל כוס אחת של קמח זה 140 גרם במקרה שלנו. בואו נמדוד 140 גרם. זהו. עכשיו אנחנו צריכים להוסיף
שתי כוסות קורנפלור שזה יוצא 240 גרם ויוסטון we have a problem כל זה זה 200 גרם וחסר לי עוד 40 גרם אני לא יודעת עד כמה זה קריטי הבעיה ש... אני לא אלך עכשיו לסופר לקנות עוד קורנפלור אבל תזכורת לעצמי לקנות תמיד מוצר לפחות כמה פעמים ולא... רק אחד ממנו, כמו שעשיתי עם הקורנפלור. וואי, 200 זה מלא. זה שקית שלמה. טוב, נו. נוסיף הכל. זה נראה כמו קמח, קורנפלור. והדבר האחרון שצריך להוסיף לקערה הזו, כף אחת של אבקת אפייה, שזה בעצם 10 גרם. שימו לב שכאן רשום שכל השקית הזאת זה 10 גרם. ככה שאני לא צריכה כף, אני פשוט אשפוך את כל השקית. לתוך הקערה. עכשיו אני צריכה לערבב את כל המצרכים היבשים ביחד. אני מחזירה את הבבלישה הזה למיקסר בהדרגתיות. אני מוסיפה את מה שיש בקערה כאן לקערה הזאת כשזה תוך כדי מתערבב. ובשלב הזה אני צריכה לערבב את זה בעדינות. אז אני הולכת לעשות את זה על מהירות נמוכה. נעשה את זה על 2. ניתן לזה 7 דקות בערך. כל פעם אני אוסיף עוד ועוד בהדרגתיות. בואו נתחיל. זה כבר נהיה מוכן, כזה זה מאוד אחיד וחלק. אז אני אוסיף עוד ואחת, שתיים. בואו נמשיך את זה. התערובת שלנו מוכנה. וואי, זה יצא מעולה. עכשיו אני אקח ניילון נצמד. הבצק שלנו אמור לצאת בצק רך. וואי, זה מה זה רך? עכשיו אני אוציא את הבצק מהקערה ואני אשים את זה על הניילון הנצמד. אני אעטוף אותו היטב, ואתם יכולים להניח אותו במקרר למשך בין 30 ל-60 דקות, או שאתם יכולים להכניס אותו למקפיא למשך 10 או 15 דקות. אז משום שאני רוצה לזרז תהליכים, אז אני אכניס אותו למקפיא, ככה שיהיה לי מוכן כמה שיותר מהר. ובזמן הזה נראה לי שאני אסדר את כל הבלגן שעשיתי כאן. הזמן נגמר. עכשיו אני אוציא את זה מהמקפיא, או תוציאו את זה מהמקרר. אני צריכה טיפה לקמח את המשטח שלי, לפני שאני אתחיל. אני לוקחת מערוך, ואני מתחילה בעצם לרדד את הבצק שלי. אני צריכה שזה יהיה בערך 5 מילימטר. וואה, זה ממש קר עכשיו. גם יותר קל לעבוד עם זה כשזה יותר קר. ווופה. וואו, זה נדבק. אוי, אוי. נו באמת, למה זה יוצא לי כזה גרוע? איך, למה יש פה שערה? אספתי את השיער. זה יוצא לי גרוע. על הפנים. למה? אני לוקחת את תבנית האפייה, מעליה נייר אפייה. אני אנסה שוב לרדד. לא, זה יוצא לי מזעזע. נו באמת. אוף, לא רוצה, נראה לי בגלל שחסר קורנפלור. כשאני עושה את זה לצד זה עובד יותר יפה בערך. אתם מבינים על מה אני מדברת? זה לא נראה טוב. עכשיו אני בעצם צריכה לחתוך עיגולים כדי להתחיל לעשות העוגיות. הבעיה שאין לי חותכן של עוגיות, אז אני משתמשת בדבר הזה של הטיון, שהוא פשוט כזה חד יחסית. נעשה נגיד פה, נראה איך יוצא. והופה! יפה, יצא טוב! אז אני ככה אעשה על כל הבצק, אני פשוט אחורר את זה. אני מקווה שזה יצא טוב ואני לא סתם מחוררת. אני מתחילה להפריד את זה. הופה! כבר אחד הצליח לי, איזה יופי. אני אשים אותו בתבנית האפייה. וואי, זה יוצא די בקלות. תבנית אפייה שלי כבר לגמרי מלאה, כמו שאתם רואים, אין לי מקום להוסיף עוד. אז בשאר הבצק אני אשתמש אחר כך, אולי אני אעשה עוד נגלה. אני אעטוף אותו שוב, והפעם אני אכניס אותו למקרר, שהוא יישמר לנו. עכשיו אנחנו נכניס את זה לתנור, במקרה שלי לטוסטר אובן, ל-175 מעלות. למשך בין 10-12 דקות. עד שבעצם העוגיות שלנו יהיו לבנות בהירות, אבל מוכנות. A few moments later. נגמר הזמן. אומייגאד! יואו, זה נראה מה זה טוב. אני צריכה להשאיר את זה בחוץ, לתת לזה להתקרר. להרבה זמן. לא יודעת לכמה זמן. וואו.
איזה ריח נדיר. בינתיים שזה מתקרר, אז מצאתי באינטרנט מתכון. מה אני יכולה לעשות בעצם עם החלבונים שנשארו לנו? אז חשבתי למה לא לנסות להכין קרמבו, כי אני חולה על קרמבו. אז אני הולכת להשתמש במתכון של The Cookie Foodie Israel. לעוגיות עצמן, אנחנו נצטרך בעצם את מה שעשיתי עכשיו, לאלפחורס. ככה שאני לא צריכה להכין עוד בצק. ועכשיו לקצפת, בעצם למרנג. צריך 3 חלבונים, לי יש כאן 5 חלבונים, אז אני קצת אעלה את הכמות של המצרכים כאן. 3/4 פלוס 2 כפות כוס של סוכר, שזה יוצא 175 גרם של סוכר. אני כבר מדדתי את זה עכשיו מראש. צריך קורט מלח, שזה ממש כאילו בקטנה מלח, כפית אחת של תמצית וניל. אז אני אכניס לסיר הזה את החלבונים שלנו. אני מוסיפה את כל הסוכר. עכשיו אני מערבב את הכל ביחד, היטב. לערבב ולערבב. עכשיו אני לוקחת סיר, מילאתי אותו בקצת מים רותחים. אני מדליקה את הגז. אתם רואים המים מבעבעים? ועכשיו, כשזה מעל זה, אני תוך כדי מערבבת את זה, עד שבעצם הסוכר נמס, או שבעצם עד שהתערובת מגיעה ל-65 מעלות. בינתיים אני ממשיכה לערבב. נראה שהסוכר כבר נמס לגמרי, וזה סופר רותח. עכשיו אני מעבירה את מה שיש כאן לקערת המיקסר. זה השלב שאני מוסיפה קורט של מלח. נראה לי זה מספיק. עכשיו אני צריכה להקציף את זה במיקסר במהירות ממש גבוהה. שתפתי את המקציף שלנו, אנחנו הולכים להשתמש בו. אנחנו הולכים להקציף את זה במשך 7-8 דקות. נקציף את זה עד שבעצם זה יהפוך למרנג ו... אוסיף תמצית וניל. ראיתי שאפשר להוסיף או כפית אחת או 2. אז אני אוסיף 2, למה לא? לפנה קצת. 1, 2. אני אעשה נגלה נוספת, והפעם אני הולכת להשתמש במכסה של צנצנת בתור חותך עוגיות, כי בא לי שהפעם העוגיות יהיו יותר גדולות, כמו שאתם רואים זה ענק. שאני לא אשכח קודם. להפעיל את זה מחדש. המרנג שלנו מוכן, בוא נטעם לפני, נראה שאתה באמת טוב, אתם יודעים מה. זה ממש בטעם של הקצפת של הקרמבו. זה מרנג. טעם. נכון? ממש. כמו קצפת כזאת שקונים בחנות. נכון. עכשיו אני הולכת להכין את הציפוי שוקולד שהולך להיות מעל הקרמבו שלנו. אז בשביל זה אני צריכה 250 גרם שוקולד מריר. יש לי שוקולד קרם חלב שזה רק 100 גרם. לא נורא. נשבור את זה. ועכשיו צריך להוסיף 2 כפות של שמן. 1 ו-2. עשיתי כפות קטנות כי יש לי כאן פחות שוקולד. ושוב, כמו מקודם, אנחנו משתמשים בסיר עם המים הרותחים, ואחרי שהמים הרותחים מבעבעים, אני מניחה את הסיר מעל עם השוקולד, ואני מתחילה לערבב את זה. בעצם בשלב הזה אנחנו ממיסים את השוקולד. זהו, נראה שהשוקולד נמס לגמרי. הנגלה השנייה מוכנה, זה הולך להיות לקרמבו. אני אשים את זה בינתיים בצד להתקרר. בינתיים נחזור להכין את העוגיות אלפחורס שלנו. אז עכשיו אנחנו הולכים למלא אותן בריבת חלב, שזה החלק הכי טעים. אין לי שקית זילוף. אני פשוט אמרח את זה עם סכין, זה ייראה פחות מקצועי, לא נורא. אז אני מרימה את העוגיה שלנו, הולכת לצד השטוח, שזה מתחת, ואני מורחת את ה... ריבת חלב, ים ים ים. ואני לוקחת עוד עוגיה, הולכת למשטח השטוח, וככה מעל סוגרת. וזה כמעט מוכן, רגע. אני אשים בתוך הקערה קוקוס טחון, ואני לוקחת את העוגיית אלפחורס שלנו, ואני פשוט מגלגלת אותה, ככה על כל הסומסום. זה מוכן! איזה חמוד זה, קטני. ימי טמי. וואי, הוא מה זה התלהב מזה? כי תקשיבו, יצא לי מלא.
זהו, סוף סוף סיימתי להכין את העוגיות. מפזרים קצת אבקת סוכר מעל העוגיות שלנו. אש על הגולש. ועכשיו נחזור לקרמבו שלנו, שזה כבר הספיק להתקרר. שוב, אין לי סק זילוף, אז הקרמבו הזה לא יראה אסתטי במיוחד. אבל לא נורא, זה עדיין אכיל. אז אני פשוט אקח עוגיה, ואקח את הקצפת. זה לא ממש נראה כמו קרמבו ככה, כי זה לא מזולף. אני שמה את זה מעל. זה כמו עוגיות קרמבו. אם היה לי את הסק זילוף, זה היה יוצא כזה יפה. זה יהיה טעים, לא משנה מה. ימי. כמה סוכר אכלתי היום. עכשיו אני לוקחת את היצירת אומנות שלי, שאתם בטח חושבים שזה נראה מזעזע, ואני מכניסה למקפיא. אוי, לא, זה לא נכנס למקפיא. הצלחתי! עכשיו זה הולך להיות במקפיא למשך שעה. One hour later. כבר קפה מספיק זמן, ועכשיו אנחנו נצפה את זה בשוקולד. אפשר או לטבול, מה שאני אעשה, אצוק את זה מעל, כאילו אמרח את זה מעל. אני פשוט אשפוך את זה כזה ככה מעל. וואי, זה מה זה לא אסתטי. תקשיבו, זה יוצא על הפנים. אני יודעת שזה נראה כמו הצרות שלי, אבל אני מבטיחה לכם שזה יהיה טעים. אני אחזיר את זה למקפיא. Eventually. אופה, וואה. כמו שאתם רואים, זה לגמרי קפה, ויאלו, שאפשר להתחיל לאכול. אז לי יש הפתעה בשבילך. בבקשה. תודה. וואו, נראה טוב. אתם בטח ראיתם כבר. זה אלפה חורז חמודים כאלה. זה רך, זה מתפרק כזה כמו שצריך. וואו. כן? בא לי גם. כזה יש לזה טעם של ריבת חלב, טעם של עוגיות כאלה. טעם של אלפה חורס, שקניתי את זה עכשיו מאיזה קונדיטוריה. ממש רולדין רק טוב יותר. כמו מאפיית אנג'ל, עם באמת אנג'ל. יענו, מלאכים היו מבשלים שם. כמה אתה מדרג את זה? מ-1 עד 10. אני אהיה צפוי, אבל אני אגיד 1,000. יש לי עוד הפתעה. שווה לצאת את 9 שנים. כדי שבשנים האחרונות אני אתחיל לבשל. טוב, זהו. זה נשאר לך להמשך השבוע, בטח תסיים את זה מחר. בבקשה. מה זה, עוד בטוק? כן. תודה. אתה יודע מה זה? עוגיית קרמבו. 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 לחיים. בטעם של קרמבו. אפילו שזה לא נראה כזה אסתטי. מה הבעיה של קרמבו באופן כללי? גדול מדי, העוגיה דקה מדי, וכאילו לא הכי נוח לאכול אותו. זה לעומת זאת, טעים לא פחות מקרמבו, אבל עוגיה, העוגיה של אלפה חורס, תחשבו רגע, זה שדרוג של פי 5,000. מה שמעניין בקרמבו זה לא השוקולד הזה, נכון? היה פה שוקולד, אבל מן הסתם שהקצפת והעוגיה זה מה שעושה את הטעם. ופה היה את זה ב-100%. תודה רבה. מאוד טעים. כמה אתה מדרג? מ-1 עד מיליארד? 3,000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 ,
תודה. זהו, אתה יכול לסיים. אוי, יש שלך. אתה יכול לסיים, אני אקח את זה. תסיים את זה בחדר אחר. Later. אנחנו הגענו למסעדה. נרים לחיים? נרים, אה? אופה. לחיינו. לחיינו, שנהיה עוד 120 שנה ביחד, בקרוב החתונה. לחיי אהבה. לחיים. האוכל הגיע בתיאבון.